מתי בפעם האחרונה ראיתם עכבר אלחוטי עם 7 או 9 כפתורים? אז העכבר החדש של סטיל סיריז, האירוקס 5 והאירוקס 9, אלה הם העכברים הראשונים בקטגוריית העכברים האלחוטיים, הקלים שמיועדים לשחקני מובה ו-RPG. ועד כמה שאני בדקתי, אלה העכברים היחידים שאני מכיר בקטגוריה הזאת. יש לנו היום פה את האירוקס 5 האלחוטי, שהוא דור ההמשך לאירוקס 3, סיכנו לא מזמן. יהיה כמובן ליק בתיאור הסרטון למי שמעוניין לראות את הסקירה על זה. אני לא מצליח גם לראות אותה כי זה נורא מעניין לראות את הדרך שסטיל סיריז עשו כשהם הגיעו לעכבר הזה. אחד הדברים שממש הציקו לי באירוקס 3 היה איכות הבנייה שלו. הוא היה חורק ומקרקש תחת לחץ. זה לא שהוא לא היה עכבר טוב, זה פשוט היה משהו קטן ומציק. אז אני שמח לראות שסטיל סיריז ממש נתנו עבודה מהבחינה הזאתי, והאירוקס 5 אולי נראה מאוד דומה לאירוקס 3, אבל מבחינת חוזק מבנה ותחושת איכות כללית ביד, החמש התקדם ממש. וזה אם לשמור את המבנה החיצוני, החצי מחורה הזה שאנחנו רגילים לראות בעכברים קלים אחרים. אז איך הוא משתווה לעכברים קלים אחרים, והאם באמת יש צורך ב7 מקשים לחיצים, לעכבר שמפוקס למובה ול-FPS? אז יאללה, בואו נבדוק. אחד הדברים שאנחנו ממש ממש שמחים לקרוא, זה התגובות שלכם. זאת הדרך שלכם להשפיע, אם יש לכם איזה מוצרים שאתם רוצים שאנחנו נסקר, מדריכים לדברים, או סתם רעיונות ממש מגניבים שבא לכם שנעשה, אני אישית, וגם ליעד, ממש נשמח לכמה שיותר תגובות שלכם למטה בסרטונים שלנו. זה גם עוזר לנו לקדם את הסרטונים מבחינת האלגוריתם של יוטיוב, וגם זה עוזר לנו לדעת מה אתם רוצים. נתחיל מזה שאני באופן אישי לא שחקן מובה גדול. אני יותר אוהב משחקי PvP שוטרים מהירים, והעכבר הזה לא נופל משום עכבר אחר בקטגוריה הזאת. והוא אפילו יכול גם לשפר את החוויה אחרי שמתרגלים להשתמש בכפתורים הנוספים. אריזה די פשוטה, נמצא בפנים את העכבר, וכמובן חוברת שימוש. כבל USB-A ל-USB-C, מתאם USB-C ל-USB-C שמיועד לחיבור הדונגל, וכמובן הדונגל האלחוטי. החיבור של הכבל נמצא במרכז העכבר, מספיק גבוה מהמשטח ואין שום סיכוי שיתקע או יפריע לכם, שזה מעולה כי ניתן להשתמש בעכבר גם כשהוא נטען. הכבל עצמו הוא גמיש, הוא מאוד נוח, הוא אמנם לא טוב כמו הכבלים האחרים שאנחנו רואים לעכברים, אבל לשימוש שלו הוא מדהים. בשלב הזה אני חושב שזה כמעט מיותר לדבר על החיישן האופטי, על הפולינג רייט או על הטכנולוגיה של הוויירלס. כל החברות הגדולות עושות את זה בצורה מאוד איכותית, וההבדלים, אם בכלל הם קיימים או מורגשים ברמה הזאת, יהיו ממש ממש מינורים. מה שכן זה שיש בלוטוס בעכבר, בנוסף לחיבור 2.4 ג'יגה-הרץ המהיר, זה יתרון לכל מי שמשתמש בלפטופ או כל המכשירים האחרים שצריכים חיבור בלוטוס אליהם. הסרטון של היום בחסות סדרת מארזי ה-NX של אנטק. פרטים נוספים בתיאור הסרטון. נקודה חלשה בעכברים אלחוטיים זה לרוב חיי הסוללה, והסוללה באירוקס 5 מאוד מספקת. אם תחבור את ה-RGB או תנמיך אותו לאחוזים נמוכים יחסית, הוא יחזיק לכם בכיף מעל שבוע, תלוי כמובן באינטנסיביות שלכם בשימוש, אבל אם לא תשנו את חוזק התאורה, במצב ברירת המחדל שלו מהקופסה, הוא יחזיק לכם משהו כמו יומיים עד שלוש, מקסימום. אגב, כמו באירוקס 3, העכבר הזה פשוט נראה מעולה. עם ה-RGB דולק. אפילו שדעתי זה מיותר בתמורה לחיי הסוללה. פשוט תחשבו על זה ככה. בזמן השימוש, עד שכם גם ככה מכסה את העכבר, ולא תראו את רוב ה-RGB. וגם למה שתסתכלו לכיוון העכבר שאתם משמשים בו? המשקל של העכבר הזה משחק פה פקטור גדול מאוד. הוא שוקל רק 74 גרם. הפיצ'ר העיקרי שלו זה שילוב של 7 כפתורים, לא כולל הכפתור של ה-DPI כמובן, פיצוף שנוח להגיע לכולם. עכבר מתאים לכל מי שרגיל להשתמש באחיזת קלו, אבל בגלל הבליטה הקטנה הזאת שיש כאן במרכז, אני אישית אהבתי להשתמש יותר בתפיסת הפלם. בכללי הצורה הזאת ממש נוחה לרוב הסגנונות. בהתחלה היה לי ממש קשה להתרגל לכפתורים הנוספים האלה, אבל אחרי שהתרגלתי אליהם, אני חייב להגיד לכם, היה לי ממש ממש קשה לחזור לעכבר עם פחות כפתורים. לא יודע מה איתכם, אבל אני בדרך כלל מעדיף להשתמש בגלגלת לכל מה שמעבר מספרים 1-3, כשאני רוצה לבחור פריט במשחקים. המיקום של הכפתורים בצד למעלה. לא קרה לי פעם אחת שבטעות לחצתי עליהם במהלך משחק. הגודל שלהם מעולה, המיקום של שתי הכפתורים החדשים מאוד מעניין. הכפתור הכסוף נלחץ בתנועה קדימה של הבוין, והכפתור השני נלחץ למעלה ולמטה. נקודה ממש חשובה וממש ממש מרשימה, היא שלכל הכפתורים האלה בעכבר אין כמעט פרי-טראבל או פוסט-טראבל, והם פשוט סופר קריספיים ומספקים ללחיצה. יש לעכבר שתי משטחי PTFE גדולים עבים בקצוות שלו, מקדימה ומאחורה, והוא מחליק מעולה על כל משטחי העכבר שניסיתי. הפלסטיק מרגיש מעולה והוא כנראה עשוי מ-PBT, הוא טיפה מחוספס, העכבר לא מחליק מהיד או משאירי סימני שומן. כמו כל עכבר מחורה שמחבל את עצמו כבר היום, גם האירוקס 5 מגיע עם תקן IP54 להגנה מנוזלים. אבק ועוד. הכפתורים משתמשים בסוויצ'ים טקטיליים עם עמידות ל-80 מיליון לחיצות, שזה מכובד ביותר. העלות של העכבר בארץ היא כ-600 שקלים ו-360 שקל לגרסה האיכותית. והאמת, שאין לי הרבה מה להגיד מעבר לזה. זה בהחלט מחיר הוגן ביחס לאיכות שלו, ועכברים אחרים שדומים לו, זה נראה לי מהסגנון של הדברים האלה שאתה אומר,
או שזה מתאים לי או שלא. למרות שכמו שאמרתי, אני ממש הופתעתי לטובה כמה לי נוח להשתמש בכפתורים אחרי שהתרגלתי אליהם. ואם יש משהו שאני למדתי בתור יוטובר שיצא לי לזכור המון חומרה וכמה עכברים טובים, לפעמים קשה מאוד לשפוט מוצר בלי שאתה אשכרה נוגע בו. סקירה זה הכל טוב ויפה וזה נותן מידע מעבר לבסיסי, נותן חוויית שימוש למשתמש, לכם כאילו, אני חוויתי עם העכבר הזה, אבל יש דברים שאתם פשוט אי אפשר להעביר דרך המצלמה, וכל אחד יתפוס את השימוש בעכבר הזה בצורה אינדיבידואלית. וזהו, ואני איתי קלפוס, אני מקווה שאתם נהנתם מהסקירה הזאת ולמדתם משהו, שיהיה לכם המשך יום נהדר, יהיה לכם עוד תוכן פה ופה, הרבה זמן לא עשיתי את זה, יאללה ביי!